זה, מה, מה העדות שלכם? ריבונטאי ומצרי. אוקיי. רוסי. יותר מדי. רוסי, אבל... אני רוצה להסביר כל כולם. גרמני, טורקי. של רוסי, אבל יומני? גרמני, טורקי. גרמני? כן, גם. אתה יודע? רוסי, הרבה. כן? אשכנזי. אוקיי, מה? פולני, הונגרי. אוקיי, זה שההורים, סבא וסבתא, לא חשוב מי, בא לכאן ונהייתם ישראלים, יש לכם מנטליות ישראלית, אתם ישראלים לכל דבר, אתם חושבים שאיבדתם משהו מהתרבויות, המנטליות שהיו פעם? כל אחד הביא לארץ משהו חשב לנכון, אם זה מאכלים, אם זה תרבות, אם זה מנהגים, כל אחד הביא משהו שונה לארץ, וזה ביחד מה שנהיינו, זה מה שבנה אותי בתור בן אדם, את האופי שלי כאשכנזי. כן. משהו אמר. משהו לא מעניין? מה אמרת? משהו אמר, אמרתי. משהו אמר. גם אני, אני... גם אני, לא חושב שאיבדנו שום דבר, מה שרצינו לשמור שאמרנו. אתם עדיין עושים דברים, כאילו כמו שהוא אמר, מאכלים, או חלק מהמנטליות, זה עדיין שייך ל... מאכלים, כן. כמו? כמו ביום שישי, שכל מפגשים אצל סבתא, אוכלים את האוכל של פעם. מה זה? שבאים מהארצות שונות. ש? דוגמה מטריפולי, את כל המפרום, זה קוסקוס ענייני. אוקיי. סבתא וסבא עדיין חיים אז. ככה זה. עוד מישהו מאכל, מוזיקה, משהו שהם רוצים... גולש ושפה הונגרית וקצת גפילטה פיש, מה, זהו. בסדר. איזה עדה אתה? בוא נתחיל עם זה. מצרי. מצרי? לגמרי? שני הצדדים? כן, אבל שני הצדדים. אוקיי, עדה שלך? בולגרי יווני. בולגרי יווני. אוקיי, השאלה הבאה, שנגיד... שההורים, סבא וסבתות, בולגרי, נצרי, היה להם תרבות אחרת, מנטליות אחרת. האם זה חבל שאיבדנו את זה, והיום יש לנו התרבות הישראלית, שהוא... שב. האם זה קצת חבל שאיבדנו את העדות השונות, המנטליות, התרבויות? העולם מתקדם, צריך להתקדם יחד איתו. היה פעם, תרבות אחרת, עולם אחר, מתקדמים הלאה. יש לך מה להוסיף? לא, גם אני חושבת ככה. אם אתה ברומאי, טוב, בישראל, ישראלי. אתם עדיין עושים דברים, כאילו, משהו קשור לעדות שלכם? מאכלים? מאכלים, כן. כמו מה? מאכלים. היא עושה לי את... מה? באמיה. באמיה? בשר. אוקיי. שזה מאכל כמו בישרי. אוקיי. אורז עם עדשים. וגם מאכל שלהם. מלוכיה. מלוכיה? זה גם מצרי? כן. אוקיי. יפה. ותקציבות בשר. יש איזה שם. איך קוראים לקבוצות בשר המעורבות? סופריטו. סופריטו. אבל זה של יהודים, לא? סופריטו זה של יהודים, של ספרדים, לא? לא, יש את בלחף, בלחף זה נקרא. אני זוכרת. לחף? הקציצות בלחף. אוקיי. הקציצות האלה מאורחות מבשר עם רסק עגבניות. זה החיות שלו, לימדו אותי. תמיד אני עושה. משהו בולגרי, את עושה בולגרי ו... רק את הבורות הזה, בולגרי. לא, לא נשאר לזה, הבולגרים. אוקיי. איזה עדות אתם? טוניסאית. לגמרי? לא, עיראקית ובולגריה. הרבה. רוסי. רוסי, לגמרי? אתה מהצד? אמריקאי ומרוקאי. אמריקאי? זה לא ספיק אין אינגלש. ומרוקאי. אוקיי, אם זה שאנשים באו לכאן, ההורים, סבא וסבתא, באו לכאן, וכולם הפכו להיות ישראלים, בתרבות ישראלי. צברים. עם צברים, כאילו, עם תרבות מנטליות אחרת, מה שהיה, מטוניס, בולגריה, כולם שונים. האם איבדתם משהו, או איבדנו משהו פה? מהתרבות שלהם? כן, שהיה. כן, בטח, אנחנו נהיינו ישראלים לגמרי. השפה נעלמה, המחלים נשארו, אבל הכל נהיה שורשי ישראלי כזה. כן. ממש לא. לא חסר? גם אצלי לא הבאתי שום דבר. רוסים מדברים רוסית, עדיין יכולים לחגוג את החגים שהם חגגו שם, פלוס החגים היהודים. אבל אתם יותר חדשים, כאילו, 20 שנה. משהו כזה. אני לוקח הכל מההורים, לא לוקח מהרחוב. אמיתי. אז אתה, רגע, אתה... רגע, מה אמרת אתה? מרוקאי ואמריקאי? בוא תסתלט, איזה חתיכה, בוא תתן תמונה. רוצה איזה.
בסדר, אז מה, אתה מרגיש שאתה, יש לך כאילו תרבות מרוקאית כאילו? מרוקאית ואמריקאית, ברור. כן? הלב מעולה בארצות הברית, כן. כן. כל המנטליות. אז תגיד, אוקיי, אז תגיד מה... כל הסימון של אנשים, כל הצורת דיבור. מה זה המנטליות? ישראלי בעליל. מה זה המנטליות המרוקאית, אמריקאית, כאילו, מה תגדיר? אז המנטליות המרוקאית זה יותר סך פשוט. ששומעים אותך, לא רואים. יותר סך בה? יותר סך בה כי יותר חברותי. העצמנים? הישראלים זה יותר אגו. יותר אגו, יותר משחקי כבוד. לא מאיפה שאני בא בקיצור. אוקיי. ורוסי, מה, כאילו, תן דוגמה. שמשהו ש... שאתם עושים עדיין, שזה רוסי. נובגוד נגיד, יש את החג נובגוד. לא, מה זה? נובגוד זה חג אזרחי, זה כאילו חוגגים ב-31 לדצמבר. כן, כמו הקריסמס אי, כאילו. יפה, אז שמים את העץ, אבל זה כאילו לא קריסמס. נכון. יהודים בכל זאת, ולרוסים לא הייתה דת כביכול. כן. בברית המועצות. אז הם המציאו לעצמם חגים. כן. אז נגיד את החג הזה, שההורים שלי גדלו שם עד גיל 25, אז הם עדיין חוגגים אותו, והמשיכו לחגוג אותו תמיד, ואנחנו כילדים עדיין חוגגים. ובאים חברים, וגם ישראלים, כל החברים באים, וכאילו כולם, אין, זה בלי דת. לא, ברוסיה זה באמת בלי דת, כן. זה בלי דת, זה חג כאילו אזרחי זה נקרא. טוב, אז אם חוזרים, כאילו יש משהו שאת עושה שזה... טוב, מאכלים, כאילו מה... מאכלים, רק מאכלים נשאר. כמו מה? תני דוגמה. קוסקוס. מפרום. משהו מהעיראקי או מה... מהעיראקי קובה, קובה סלק. בולגרי? בולגרי גיובץ'. וכולם עדיין עושים? כולם עושים. סבתא שלי עיראקית עושה מאכלים בולגריים כמו של בעלה. כן? יפה. טוב. What's your background? איזה דה? I don't know. אתה לא יודע איזה עדה אתה? עדה? עדה. I'm Polish. פולני? כן, לגמרי? שני הצדדים? Yes. כן. אני אוסטריאן. אוסטריאן? שני הצדדים? תאורים אתם, אוקיי, אה? פולש. פולש. בואי לא? בסדר. אוקיי. I'll say it in English and in Hebrew. Is it too bad that you lost the original cultures of Polish and Austrian that your grandparents or whoever had to become Israeli in the melting pot of Israel? Im ze chaval. Is it bad? No. Okay. I used to think that no, that the answer is no, but in the past few years I do have anxiety or feeling? What? A feeling? No, a sakranut. Oh, a curiosity. Curiosity about my roots. Okay. Do you do anything? Do you check or? I'm speaking with my grandma. She's telling me stories about the homeland. Okay. But not much. Okay. Yeah. Okay. So I think it's not bad. I feel it's that good. I think it's a development. But I don't feel that I really lost all the cultures. I mean, the food or a little bit by the way, the connection between people, it's still like... זה מושפע, it's like it's effective on that. And it's not only lost, it's just upgraded to something better, I think. Okay. Do you still do things that are Austrian, Polish? I think, food? Food. Like? Actually, I don't know, filet fish, right, man? All that Jewish. Okay. Filet fish. No, it's true. I like it a lot. You're the only one. Yes, and you and my grandmother. Oh, you're the second. Okay, there's two. בוא נתחיל. איזה דעת? אני? קודם כל צבר. לא, אבל כאילו מאיפה? לא, אבא שלי מאלג'יר. כן. ואמא שלי מארגנטינה. אוקיי. אמא שלי מתימן. תימן? כן, ואבא שלי מרומניה. אוקיי, אתה? תגיד מהצד. תימן ומרוקו. אוקיי, השאלה פה, אם בגלל שזה כבר
תרבות אחרת, זה תרבות ישראלית, צברית. איבדתם כאילו מה שהיה מאלג'יר, מרוקו, תימן, כל מיני מקומות. האם חסר לכם? כאילו אם זה חבל שזה קרה. יש לי משהו חשוב להגיד, שמה שמיוחד בכל הכיבוד גלויות האלה זה לשמר את ישראל, זה שכל אחד שומר על המסורת שלו. אם זה מנהגים שהיו בגלות, ואם זה מנהגים שחשבו להשריש הלאה, הכל מושרש הלאה, הכל עובר בדורות. וזה מה שמיוחד בעם היהודי, שהצביון שלו וכל מה שקורה במדינה עצמה, וכל המסורת עצמה, זה עובר מדור לדור. אוקיי, תן דוגמה. זה לא משהו שנשכח. מה שעושים במשפחה שלך? מימונה, בכל הארץ עושים. כן. זה נגיד מנהג. עוד משהו שחשוב לציין, זה שבגולה העם היהודי שימר את הצביון שלו כעם יהודי. אתה מסתכל על מנהגים של ארצות אחרות. אנחנו, מה שחשוב לנו כעם יהודי, זה ששימרנו את המסורת היהודית שלנו. ותשים לב שעם כל המחלוקות שיש בתורה על הלכות, אשכנזים, ספרדים וכל מיני מנהגים שנולדו, סך הכל כולם סביב אותו קו, והצביון הזה נשמר במשך כמה, 2,000 שנות גלות, שזה יפה מאוד. אצלנו בבית, בעיקרון מהצד התימני, אנחנו שומרים, אמא שלי משתדלת לשמור על כל המסורת, אם זה מבחינת בישול שקורה לעיתים קרובות מאוד, אם זה מבחינת חינות תימניות שעושים, שירים בתימנית אצלי בבית, אמא שלי שומעת, חינות, כל הדברים האלה, והשפה שנשמרה אצל המשפחה של אמא שלי, כל זה ממש קורה אצלי בבית. לקחנו דברים ממש יפים, כאילו ההורים שלנו והסבים והסבתות הביאו דברים ממש יפים מהארצות שהם חיו בהם בזמנו. אני חושב שזה כיף ויפה שהם משמרים את זה, ואני חושב שזה מקרב אותנו לארצות שונות בעולם. זה גורם לנו להזדהות. מה זה? איזה דאטה? טורקי. טורקי לגמרי? כאילו בשני צדדים? טורקי, יווני, עיראקי. אוקיי, כולם בגבול, הבנתי. האם זה שאנחנו כולם ישראלים ויש תרבות ישראלית ומנטליות אחרת, האם חסר זה מה שהיה, כאילו התרבויות של טורקיה, והאם חסר לכם? לא. לא? לא הכרנו, אם אני מבין את השאלה נכון, לא הכרנו משהו, לא הכרנו תרבות אחרת, חוץ מהתרבות הישראלית. מה שאני לא מכיר לא חסר. אוקיי. אתם עושים, כאילו, אתם עושים משהו שזה קשור לטורקיה, יוון, עיראק, מאכלים? מאכלים, אבל זה... אשכנזים היום מכינים חובות ומרוקאים מכינים גפילטה פיש, לא באמת משנה. כן, נכון. איזה מאכלים אתם עושים? פיצה. סתם, קובות. פיצה, קובות. דבית. דבית? כן. דבית. אני מכיר. כן, מישהו אחר רוצה לענות על זה? כן, יאללה. אני משתכנת לך בעולם. לא, בסדר. אנחנו לא מתגעגעים. לא, מה שאתה מתגעגע? איזה דעת? אני? עיראקית. עיראקית? והודית. את לא עושה... את הכי אשכנזייה שיש? לא, ממש לא. אז את עושה כאילו במשפחה, הם עושים משהו? כן. כמו מה? כמו מה? קובות, סמבוסה, קוגיות של... עושים, מאכלים של העדה. אוקיי. אוקיי, what is... איזה דעת הם? What your background? עיראקי. עיראקי? 100%? No, 50% Iraqi and 50% Russian and Bulgarian. Okay. 50% Moroccan and 50% Polish and Russian. It's amazing the Polish, Russian were no one, sir. I'm same, yeah? Polonese. Polish. Parsi. Persian. Lori Malecha. Israeli. אוקיי, בואו חוץ מזה, רגע, אני... זה מטרה, או איזה? יש לי צד אחד שהיה הרבה זמן בארץ. אוקיי, many generations are different. אוקיי. Because the question is here, the fact that you are part Iraqi and part Moroccan and part Polish and whatever, from generations ago, אם זה חבל שאיבדנו משהו מהמנטליות, התרבויות האלה, to make something that's like Israeli now, just Israeli. כור היתוך. אוקיי, yeah. So? I think we're missing something when we try to make everybody, like you said, I don't know how to say it in English. We try to make everybody the same, yeah. Okay. Homogeneous, yeah. Yeah, but
I think we still have some of the culture of each like Moroccan culture and Polish culture. We still keep some of it here. Yeah. Can you give me an example of something you do? I'll give you an example for Passover. In Passover, Moroccans have all kinds of, minagim, customs. And one of them is like taking a vase of flowers. Okay. And dancing and waving it around someone's head, around the guest's head. That's one of the cultures, one of the customs. It's very weird, but it's something we still do in my family. Okay. I know the chicken one. Oh, that's Yom Kippur, but still. Yeah. But I didn't know the vase one. That's good. Okay. You guys? Yeah. I think, like, what I know is that when the people from Europe came to Israel, they really want to bring a whole new spirit to Israel and cancel the poor Jewish guy who always gets beaten and stuff, and want to be the strong Jewish who walks the land and stuff like that. And when the people from Jews who came from Arab lands, yeah. Exactly. So they came from out of choice because, like, they had they knew that Israel is becoming a new country and stuff like that. And there was a lot of they came from a bad place where people harassed them a lot. Yeah. So they came, and when they came, the people that already was here wanted to make them what they are. And they didn't want so much, so a lot of the habits, customs, remained. Okay. Like, the music, food. Okay. So what do you do that's Persian? Is it Matos is a Parsi? Is it Lavanata? Today is the new year, you know. Today is the Persian New Year. היום זה חג ראש השנה של הפרסים. כן? כן? חג האביב. לחיים. לחיים. פרסים. לא? כן.